פעם האזור הזה היה ממש מחוץ לעיר. זה אזור ששימש לקבורה, אולי לחקלאות, לאיסוף מים, מים שזרמו פה באופן טבעי בערוץ הזה, שההמשך שלו זה גיא בן הינום ונחל קדרון מגיע עד ים המלח. בתקופה הרומית מאוחרת ביזנטית, במאות השלישית, רביעית, עד שביעית לספירה, נכתבה פה מערת קברים גדולה. אנחנו יכולים לראות את החללים למעלה, שהם חלק מחדרי הקבורה. בשלב מאוחר יותר הפכו את המקום לבור מים. הם שברו את כל המחיצות בין חדרי הקבורה ואת הקרקעית של המערות, והפכו את כל החלל של הקברים לחלל אחד גדול, ושהם טיוחו אותו, הם פתחו פתחים בתקרה, אפשר לראות את זה פה מעלינו, וגם אחד בהמשך חסום, שדרכם זרמו המים. הם פתחו פתח בצד צפון, עם מדרגות שיורדות לבור, על מנת לאסוף את המים גם כן וגם לנקות את הבור. התמודדות של בני אדם עם הצורך במים זה נושא שהוא חוצה גבולות וחוצה זמנים, מהתיישבות של אנשים ליד מקורות מים קבועים, מעיינות, ואחר כך בנייה ויצירה של מערכות להובלה ולאיגום של מים, אמות מים, נקבות ובריכות, וכמובן בורות מים לשמירה והגירה של המים לעונה שכונה ארוכה שכל כך אופיינית לאזור האקלים הים תיכוני והמדברי שאנחנו חיים באזור הזה. בורות מים פזורים באזור ירושלים אלפים כאלה, וחלקם עדיין נמצאים בשימוש, חלקם נהרסו. ופה הילדים של בית הספר הניסוי, שנמצא כמה מאות מטרים מכאן, השקיעו מאמצים ועבודה מאוד אינטנסיבית בשנה האחרונה לנקות ולשקם את המקום הזה. זה הפך בצורה הזאת לחלק משמעותי מהסביבה שלהם, ועכשיו הם גם יכולים להשפיע על מה יהיה כאן. כל הכותרת של הפעילות הארכיאולוגית פה היא תחת הנושא של חפירה ארכיאולוגית חינוכית קהילתית, כאשר הרעיון המרכזי הוא מדובר על קהילה שעוסקת בעבר שלה. במקרה הזה הבית ספר משמש כקהילה שהוא לומד וחוקר ומטפל בעתיקות ובעבר שנמצא בסביבה הקרובה שלו, וגם סביב נושא של המים, כי הבית ספר יושב בתוך אגן ניקוז שמאוד גדול, שעוד מימי קדם השתמשו בו לאגור מים, כמו בבריכת ממילה, כמו בור המים הזה, וכמו בריכת הסולטן שנמצאת בהמשך. אנחנו באנו עם הכיתה, ולא רק אנחנו, כל כיתה מהבית ספר שלנו באה לנקות כאן. ובשיתוף פעולה הוצאנו את זה עם דליים, עבדנו הרבה פעמים פה. וכשפינינו פחות או יותר את החלק העליון, הגענו למקומות היותר מעניינים, מצאנו כל מיני אבנים, וגם מצאנו כל מיני עצמות של חיות. ואת כל זה נתנו לארכיאולוגים. לא שמרנו כלום לעצמנו. ועכשיו הגענו פשוט למקום שבו אפשר לעשות בו תערוכות יפות.
שעשיתי גם. זה כאילו אמנות מודרנית, אבל בעצם זה עשוי מגרביונים שיש בתוכם גושי אדמה. כדי, כל אחד בעצם מסתכל על זה אחרת, אבל בעצם אני חשבתי כדי שזה יתחבר בעצם לכל הדברים, לכל מה שיש במערה ולמראה שלה, זה כאילו מתחבר. הייתי רוצה להמשיך להציג כאן תערוכות, כי לדעתי זה מאוד יפה, וזה כזה מחבר נשים לטבע, אפשר לומר. זה לא מקום שנמצאים בו ביומיום, אז...